טוב, ברוכים הבאים, אנחנו נמצאים במפגש של לגבי התוכנית למיגור השחיתות. התאספנו פה היום 10 חברים, 10 אנשים מתחומים שונים, בשביל לראות איך אנחנו יכולים לכנס את הרעיון של מה לעשות עם נושא השחיתות בארץ עקב המחאה שהולכת וגדלה. הלו"ז שלנו היום כולל כמה דברים, אחד זה קודם כל היכרות בין החברים, כי חלק לא מכירים, אז אנחנו נעשה איזה סבב מהיר של היכרות, אני אשמח שכל אחד יציג את עצמו בחצי דקה, ומה הוא עושה ואיך הוא יתחבר לסיפור הזה. שמי חיים, פעיל בכל העם, מתעסק בעיקר בשיווק דיגיטלי ובאסטרטגיה שיווקית ברשתות החברתיות. איציק. שלום, שמי איציק גור. אני איש כספים במקצועי, מתעניין מאוד במתודולוגיות של קבלת החלטות בקבוצה גדולה. ככה הגעתי לפה. מחכה לשמוע ולהשמיע. תודה. מקסימו. ערב טוב, שמי מקסימו לבנברג, בעברית משה, אפשר לקרוא לי גם כן. אני בא בכלל מתחום התערוכות הבינלאומיות, אני נותן שירותים לחברות שמייצאות, ואני הגעתי למסגרת הזאת עקב איזשהו דין ודברים שהיה לי איתך בדרך הפייסבוק, שהגבתי למשהו, ואז נודע לי על כל הקבוצה הזאת, והנה אני כאן. מקסימו גם מישראל יקרה לנו? כן, הייתי מאוד פעיל בשלבים הראשונים, היום אני פעיל, מה שנקרא, בטטת קורסה כזה יותר, אבל פעיל גם כן. תודה, מקסימו. ניר? ניר סוכן, פעיל מ-2011, מחאת האוהלים באופן כללי, ועדת החינוך של מעל רוטשילד, בחיים הפרטיים, פרופסור למתמטיקה. אודי? היי, אודי שפירה, אני פרופסור למדעי המחשב וביולוגיה במכון ויצמן, ואני יותר ויותר מודאג ורוצה לעסוק בנושא הדמוקרטיה ואיך האינטרנט יכולה להציל אותה, בכיוון של דמוקרטיה ישירה ודמוקרטיה שיתופית. זה תחום אחד מתחומי המחקר שאני עוסק בהם כעת. ורד? אהלן, אני מעצבת, ארט דירקטורית, כותבת, אזרחית מודאגת מאוד. ושמעתי על התוכנית הזאת, ואני אשמח לתרום את חלקי, מן הסתם. יפה. אני פרסומאית, לשעבר אני אגיד, ובחמש שנים האחרונות מעורבת במשמר החברתי, במאבק הגז, ובעוד אי אלו, אני חושבת שרובכם מכירים אותי, כמעט כולם פה חברים שלי, ואני מתעסקת בנושא השחיתות מ-2006, דרך אגב, ובהפגנה האחרונה בפתח תקווה גם פגשתי את אליעד, וקבעתי טנטטיבית לדבר עם אלי סולם, לראות איך, מה עושים, אפרופו גיא, בהמשך לשיחתנו. נצליח ביחד. ערב טוב, ערב טוב, אני דרור ברקת, חלקכם כבר מכירים אותי קצת זמן מהפייסבוק, אני נמצא בכל העם מבראשיתו, בכל התהליכים של תקנון, של החזון וקליטה ובכלל מעורב ומעורבב. תודה, דרור. טוב, אנחנו נתחיל, אני אתחיל באיזה מצגת שככה תספר לנו מה אנחנו עושים. רגע, גיא, יש... אורלי. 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 אני אורלי, אני רכזת צוות תקשורת של כל העם. עורכת וידאו, גרפיקאית במקצועי. אוקיי, טוב. אני אעשה איזה שיתוף מסך ואני אציג את מה הולך להיות, מה שהולך להיות לנו בערב, והכנתי איזה מצגת קטנה. אני אתחיל. אתם, חלק מהחברים פה מכירים אותי מהשטח, חלק מהתחומים של המצב וכל העם, והשטח בוער בתקופה האחרונה. אתם רואים את ההפגנות אצל היועץ המשפטי לממשלה, אפשר לראות הפגנות של רפי רותם מול מבקר המדינה, לאט לאט גם מול פרקליט המדינה מתחילה להיות קבוצה שמפגינה, והשטח בוער, כולכם יודעים את זה, נכון? מתחיל להתעורר מעין גל חדש, ואחד מהדברים שככה מזעזעים לי את האוזן, זה לשמוע כל הזמן דברים כמו ביבי מושחת, מנדלבליט מושחת. אני לא אומר שהם לא מושחתים, אני לא אומר שהם כן מושחתים, אבל אני אומר שאנחנו תמיד מדברים על המושחתים, ולא על מה יש לעשות בשביל למגר את השחיתות באמת, כי מי שיבוא אחרי ביבי יישב באותן תשתיות. אני מצאתי את עצמי בהפגנות האחרונות ככה צועק בין כולם ככה, כשכולם צועקים שחיתות, אני אומר חבר'ה, צריך להפריד את התפקיד הזה של היועץ המשפטי לממשלה לשניים, צריך לגרום לזה ששומרי הסף ימונו על ידי מישהו אחר ולא על ידי ראש הממשלה, הרי איך יפתח היועץ המשפטי לממשלה
חקירה או יגיש כתב אישום לראש ממשלה שבעצם מינה אותו והוא חבר שלו. הדבר הזה מתגלגל שנים אחורה מוועדת שמגר, אבל חוץ מזה, יש עוד הרבה דברים שיכולים באמת לסגור את השחיתות בפועל, לסגור את השיטה. המטרה של המפגש הזה זה לבנות תוכנית, כאילו, תוכנית חקיקתית, תוכנית מעשית שיכולה לסגור בעצם את הפגמים שיש בשיטה. ואנחנו רוצים שזה יהיה תוכנית ציבורית. יש פה את פרופסור רודי שפירא, שמדבר על דמוקרטיה ישירה, אנחנו מתעסקים בדמוקרטיה ישירה. תוכנית ציבורית זה אומר שאנחנו רוצים לשאוב את כלל העם למטרות האלה של, של להבין מה קורה באמת בפועל במערכת שלו. להתחיל לדבר על העיקר ולא על, על העוברים ושווים, אני קורא להם. ביבי בא ואחריו יבוא מישהו אחר, ולפני זה היה אולמרט, וגם שרון היה לו אי יווני, וגם אולמרט בכלא. אנחנו רוצים לטפל בשיטה ולא דווקא במושחת הנוכחי כרגע. גם וגם, סליחה. אז המטרה היא ליצור תהליך לכתיבת תוכנית ציבורית למיגור השחיתות. כלומר, המטרה של הצוות הזה, שחשבתי על הבנייה שלו, זה איך הצוות יוכל לבוא ולבנות תהליך שיאפשר לכלל הציבור להצביע עליהם, ובסופו של דבר לנקז איזה מסגרת רעיונית של איקס דרישות, ימגרו בעצם את השחיתות מהשיטה עצמה. הלוז לנו שלנו למפגש היום, זה היכרות בין החברים שעשינו, אחרי זה הצגת המצב הקיים, הגדרת מטרות, מה אנחנו רוצים לעשות פה ביחד, כלומר, הצוות הזה הוא צוות שנוצר בשביל לעבוד ביחד ומשותף, אין פה מישהו שמחליט על משהו, המטרה היא לנסות לייצר איזה הגדרת מטרות משותפת פה, שתניע אותנו אחרי זה לפעילות, שיח פתוח על הרצת התוכנית שבו נדבר, נעשה שיח ונראה מה כל אחד חושב, וקצת על מבנה הצוות, ואז סיכום והחלטות. מטרות כלליות שאני שמתי. המטרות ששמתי כרגע על הפרק זה מטרות ראשוניות שאמרתי שלא נתחיל מאפס. הדבר הראשון זה הפצת מידע לציבור על הבעיות האמיתיות והפתרונות האפשריים. אמרתי לצאת רגע מהמושחתים ולעבור רגע לשיטה ומה יש לעשות בשביל לפתור את הבעיות בשיטה. הדבר השני זה בניית תהליך של משאל עם פלוס דיון ציבורי ליצירת רשימת דרישות מרוכזת של חברי המחאה. למה אני מתכוון? הצעקות השונות שקורות כרגע בשטח הן מפוזרות לגמרי על הרבה מאוד דברים שונים וכל אחד צורק את הצעקה שלו. אם אנחנו מדברים על השחיתות, אנחנו רוצים לתת בעצם סדרה של דרישות משותפת לפעילי המחאה שיצעקו את הדרישות האמיתיות ולא רק יתרכזו בביבי מושחת או מנדלבליט מושחת. ואז לייצר רשימת דרישות שלפחות X אנשים הצביעו עליה, X אנשים, אנחנו נקבע מה X אנשים הזה, ואז לחבר את הפעילים בשטח לצעקה אחת ולמסרים נכונים ומאוחדים לאג'נדה שתיבחר. ובסופו של דבר זה לגרום לחקיקה המוצעת להגיע כמה שיותר מהר לרמת הצעת חוק בכנסת. זאת אומרת שאם אנחנו מתחילים לצעוק צעקה מסוימת על נושא שצריך לעבור בכנסת, אני חושב שיש פה מספיק אנשים שעברו תהליכים, ביניהם יפה, ניר אני חושב, וכמה חבר'ה נוספים פה שעברו איתי תהליכים וראו איך מעבירים מרמה של אג'נדה לרמה של צעקות בכנסת לרמה של ועדה, ואז חקיקה. זה המטרות הכלליות שאני הגדרתי בעיניי, ואני רגע עוצר את שיתוף המסך, ואני רוצה לעשות סבב ככה לגבי המטרות, ומה אתם אומרים על המטרות האלה, ואם יש לכם מטרות נוספות שהייתם רוצים להציע, עד כה. ואם בינתיים זה נראה לכם הגיוני מה שדיברתי. אז בואו נעשה סבב מהיר, אני אדלג על אורלי, על דרור שנייה, ואני אעבור ישר לאיציק. איציק? היית רואה עוד מטרות נוספות? לא במיידי, אני צריך אחרי זה לעבור שוב על המטרות, אולי יצוץ לי עוד משהו, כרגע הן נראות לי ממש טובות. בוא נשאיר את זה לאחר כך. ניר? כן. האם יש לך מטרות שהיית רוצה להוסיף על זה? רוב הדברים הם מאוד טובים, יש לי כמה, יש לי הערה קטנה, זאת אומרת, השיטה, כמו שאנחנו קוראים, השחיתות, חלק ממנה זה באמת שחיתות פלילית, אבל חלק זה שחיתות מבנית של הון שלטון עיתון. ולפני שרצים מהר מהר למשאל עם, צריך להבין איך הדבר הזה עובד, כי ברגע שכל העיתונות וכל התקשורת עובדת נגדך, אז הסיכוי שמשאל עם יעביר את הדבר שהיית רוצה להעביר, הולכת וקטנה. אז זה דבר אחד.
צריך טיפה להיזהר מהדבר הזה, לרוץ יותר מדי מהר, בנושא של משאלי עם. הדבר השני זה שמעבר ל... יש באמת, צריך להבין איך השיטה עובדת באמת, ואנחנו הרי נכנסנו לפרטים בזמנו, ובכל נקודה לשים את ה... את מה שאנחנו חושבים שיכול לתקן, זה דבר אחד, אבל אני חושב, ויש גם מטרה ארוכת טווח של להכניס לא רק מפלגה או חוקים מסוימים, אלא לשנות תרבות שבה הדברים נעשים, וזה להכניס את הדמוקרטיה הישירה או השתתפותית, וזה צריך לעשות בכל הרמות, זאת אומרת, לא רק ברמה של הכנסת או של משאל עם, אלא בשכונה, בעיר, בבית ספר, בכל מקום, כדי שאנשים יתרגלו לתרבות השונה הזאת של דמוקרטיה ישירה. זה אני חושב עוד מטרה שהיא בנושא. אודי? כן, אני מצטרף למה שניר סופר אמר. ניר סופר. כן, על דמוקרטיה ישירה, אני חושב שב... בטווח הארוך, באמת הפתרון של, הפתרון היחיד לביאור שחיתות זה באמת דמוקרטיה שתתפותית, דמוקרטיה ישירה ושקיפות שנלוות אליה, ובאמת צריך להציג את זה בתור פתרון ארוך טווח, ומה שאנחנו עושים זה, זה צעדי ביניים בדרך. עוד נקודה שרציתי להעלות, זה הנושא של התנועה לאיכות השלטון, ואיך זה קשור, איך היא קשורה למה שאנחנו רוצים לעשות, כי למה שאני, לפי מה שאני מבין, גם אליעד שרגא היה בהפגנה האחרונה, בפתח תקווה, אז הם בעצם רוצים דברים מאוד דומים, וגם פועלים הרבה שנים בכיוון הזה, אולי, אז השאלה אם אנחנו חושבים שהכיוון של הזה הוא שונה, או שהכלים אחרים, או שאנחנו רוצים אותו דבר, זה שאלה שכדאי לברר. והנקודה השלישית, מה שאמרת על התהליך של הצעת הצעות ודיון ושיתוף וגיבוש הצעות בתהליך שיתופי, אני חושב שזה ממש קריטי להצלחה של מהלך כזה, וצריך באמת למצוא את הכלים המתאימים שיאפשרו דבר כזה. אני יודע על כלים עתידיים שאני הייתי רוצה לפתח, אבל זה לא בלוחות זמנים שרלוונטיים לפעילות מיידית, אז השאלה איזה כלים יש כבר עכשיו, אני לא יודע מה שהחבר'ה ממדריד וברצלונה משתמשים, אם זה יכול להתאים לנו כלים אחרים, אבל באמת אם רוצים לעשות את זה בצורה השתתפותית, אז צריך כלים, את הכלים המתאימים בשביל לעשות את זה. נכון. יפה, גם את, אולי תספרי לאודי על מה שביקשתי ממך מהתנועה לאיכות השלטון? אהלן. אני אדבר קודם כל מהמקום של עצמי, שזה אסטרטגיה ותכנון, הסתכלות באמת... מלמעלה, אז אני רוצה להזכיר לך שאחד הדברים ששכנעו אותי, ואני מאמינה בו גם, זה שהתהליך הזה שנעשה, לכשעצמו, הולך להיות מסע הפרסום של כל הרעיון הזה. נכון. נכון. אני אציין נקודה שאמרתי, כאילו, יפה הזכירה, אנשים שנבחרו פה לא נבחרו במקרה, כלומר, יש פה אנשים שבאים מכמה תחומים שונים, אחד זה תחום המצע, שיש כמה אנשים שמדברים על המצע עצמו פה, ביניהם מקסימו, אני, ניר, ואני מניח שדרור גם כן. יש אנשים שבאים פה מתוך הפרסום, השיווק וההפצה, שזה ורד, שזה חיים, אורלי ויפה. ויש פה חבר'ה שבאים מהתחום של, של המנהלה, שזה איציק, איציק, אני גם כן, שפחות או יותר נוכל לרכז ופקס את העניינים. יש לנו צוות שאתה צריך... כן. אם לא גמרת, אז תקשיב, יפה. ממש לא, ממש לא. עוד לא הגעתי בכלל לנקודה שדיברת על ליד. קודם כל, אני רוצה להגיד דברים בקשר לתוכנית שהצגת. כן. אז אחד זה שהתהליך אמור להיות מסע פרסום, אז אחת המטרות החשובות זה שהתהליך הזה יהיה מנוף לחשיפה ציבורית רחבה מאוד של כל מה שאנחנו עושים, גם לגבי השחיתות וגם לגבי הדמוקרטיה הישירה, מבחינת השיטה של להשיג את ה... להגיע למקום הנכון עם הרעיון. אז זה דבר אחד, שזו מטרה חשובה. דבר שני, אני נוהגת, כשאני מתחילה לעבוד... טוב, נתק להקו.
אורלי, את לא דיברת, עד שיפה תחזור, אם יש לך משהו להוסיף? כן, שצריך גם הסברה. הסברה על השיטה הקיימת, אף אחד לא כל כך מודע, רוב העם לא מודע על איך זה כרגע עובד ולמה זה לא בסדר בכלל. אז הייתי גם רוצה להכניס חינוך והסברה לתוך הסיפור הזה. עוד מישהו רוצה להוסיף משהו לפני שאנחנו ממשיכים הלאה? כן, אני... קודם כל, בגדול אני מסכים עם הקו של ניר. אני לא כל כך התעמקתי, כלומר, זו פעם ראשונה שראיתי את המצגת, אז נצטרך לעבור אליה עוד פעם ולקרוא את זה, את הסעיפים. מבחינתי זה כאילו קפיצה מהירה קדימה, כי באמת יש דברים מאוד בסיסיים שלא הוגדרו ולא לובנו כנראה מספיק, ויש המון שאלות פתוחות, ואני עדיין בשלב השאלות ובשלב של ניפוי מה שאלות חשובות ומה שאלות לא חשובות, כדי להמשיך הלאה. אני חושב שצריך להגדיר הרבה יותר. עוד נושא שהיה, היה כל הנושא הזה של ריצה לכנסת וחוקים. אני תפיסתי האישית היא שבכלל בכל הקטע של הפרדת רשויות, יש לנו פה בעיה מהותית מאוד בסיסית, שזה בעצם אחד מהבסיסים של כל המצב שאנחנו מדברים עליו. וצריך לעשות הרבה יותר חושבים והרבה יותר להגדיר מחשבות והרבה יותר להגדיר כיוונים בנושא הזה הספציפי, של להבין למה חקיקה, ואם דווקא חקיקה זה הדבר. אנחנו טובים הרי באופן, בעודף חקיקה ועודף רגולציה, ולדעתי זה חלק מהבעיה שמאפשרת את כל השחיתות ואת כל ההתפרצות הזאת שאנחנו רואים. שזה תהליך מאוד ארוך, שנבנה לאט לאט, וברמה המבנית יש לי עוד המון המון שאלות לשאול ולחשוב עליהן, ולראות מה נכון, מה לא נכון, צריך לנפות הרבה דברים, בסוף צריך להגיע לציבור עם דברים מאוד מצומצמים, בשביל השיווק של כל הרעיון. כי אנחנו יודעים ששיווק זה באמת משהו שהוא מה שנקרא eye catcher. אתה צריך נקודות שאפשר לאחז בהן ואז אפשר להתקדם מעלה, ולא ללכת רחב. טוב, זה כרגע מה שיש לי להגיד. אני רוצה לחזור, חזרתי לשידור, אז אני רוצה להגיד את הדברים כי זה היה נורא חשוב. לא, לא. השלב, וזה אולי מתחבר למה שבזנב של מה ששמעתי שדיבר. השלב הראשון זה ניתוח של בעיות והזדמנויות. אני, והנחות יסוד להבנה של כל הציבור שאליו אנחנו הולכים לפנות, זאת אומרת, לי יש שיטה מסוימת של הפגישה הבאה, רציתי לעשות את זה לפגישה הזו, אבל הייתי עסוקה בדברים אחרים, של ניתוח המצב השיווקי, הרקע השיווקי, כדי להחליט על התהליך ועל התוכנית האפקטיבית ביותר, אופטימיזציות בקיצור. זה קודם להכל, עוד לפני המטרות אפילו, דרך אגב. כמו למשל, איזה קהלי יעד אנחנו רוצים לגייס בתור opinion leaders, בתור כאלה שמרחיבים מעגלי השפעה. יש פה כמה שלבים עוד עד שאנחנו מגיעים לרחב רחב, כמו ש... אני מסכים. ואני חושב שכדאי שנעשה אותם, זה מפתח להצלחה אצלי. זה נפגש איתך. אז אחת המטרות לדעתי שלנו זה באמת לממש את הפוטנציאל של האנשים פה, להגיע לאופטימיזציה של תהליך. מדהים, תודה יפה. תודה. אוקיי. עוד מישהו בסדר הזה שרוצה להוסיף משהו על השיח של המטרות? הנושא שקודם העלה מישהו, המילה תרבות, רק את זה אני אוסיף, כי זה גם איתך בשיחה דיברתי, במסגרת ניתוח המצב שכבר עשיתי, אני רואה בנושא של השחיתות דבר שאתה תתחיל איתו מגן ילדים עוד מעט. זאת אומרת, זה כל כך חמור שזה אינרנטי באנשים, בסיסטם, אנשים אפילו לא יודעים שהם מושחתים, והם מושחתים והם חושבים שהם לא. אז אני שוויתי את זה להבדי לפרחי הבר, אבל אני רואה בזה הרבה מעבר להצעת חוק. זהו. תודה. עשינו עד עכשיו שלושה מפגשים בהודנה בתל אביב, בנושא שומרי הסף והחוק למיגור השחיתות. יצאו משם הרבה מאוד סרטונים. בין המשתתפים היו את כל החבר'ה שאתם מכירים, ביניהם מני נפתלי, רפי רותם, תומר אביטל, גיא שמיר, מלי אלפסי, הרבה חבר'ה שבאו ודיברו על הנושאים השונים שיש, וגם אפשרנו להם להוסיף הצעות בציבור גם מהבית, וגם שהגיע למפגשים, להוסיף הצעות וכישורים לסרטונים והצעות למערכת שהפעלנו להם. עבדנו אז על המערכת הקודמת שלנו, והדברים שהועלו לשם, חלקם אנחנו העלינו מראש, חלקם הועלו מהציבור, מנוכזים פה במסמך, שאתם יכולים לראות אותו בתיקייה הזאת, בנוגע של מה צריך לעשות בנושא השחיתות, מדברים שם על שומרי הסף, על השקיפות, על המוניציפלי, על חושפי השחיתויות, יש סדרה של דברים מאוד יפים
שעלו כבר, והם כבר נמצאים בתור איזה מצע ראשוני, סדרה של דברים ראשוניים, שאפשר להעלות אותם להצעה. כלומר, לראות מה קרה בתוך כדי האירוע, וגם סרטונים שצולמו בשידורים ישירים. הדבר הנוסף שיש לנו זה טכנולוגיה ספרדית, וכתוב פה שעדיין לא נוסתה. אנחנו עובדים על טכנולוגיה שיושמה במדריד, ברצלונה, ובכמה עשרות ערים בעולם. משתמשים במדריד ליישום של הצעות חוק אמיתיות במדריד, בשביל מי שלא יודע. התנועות של המחאה רצו בדמוקרטיה ישירה בתור פודמוס ברמה הארצית, ולקחו 21% מקולות המצביעים ולא נכנסו לפרלמנט. זאת אומרת שהם לא משפיעים ברמה הגלובלית, מכיוון שהם נמצאים באופוזיציה, אבל מצד שני הם זכו במדריד, בברצלונה, מלאגה ועוד הרבה מאוד ערים בספרד. והם הקימו שם מערכת שמאפשרת לציבור להציע הצעות חוק, ועברו כבר כמה הצעות חוק שהציבור הציע, ביניהם ההצעה הראשונה שעלתה זה להעביר את מדריד בתוכנית חומש של 5 שנים לעיר ירוקה. הטכנולוגיה תורגמה אצלנו, התקנו אותה, ואנחנו תכף ניכנס אליה, והיא נמצאת פה אצלנו, ויש את הגרסה החדשה כבר, שקיבלנו עדיין, והיא לא מוכנה לשימוש, ואנחנו נשתמש במערכת הזאת, ונראה איך עם המערכת הזאת נוכל ליצור בעצם את המשאל העם ההמוני, או את כינוס ההצעות ההמוני מכלל הציבור. לכל העם יש אתר אינטרנט, אבל יש עוד הרבה אתרי אינטרנט. הרעיון זה לאפשר לכל תנועה שרוצה להצטרף, להכניס דף נחיתה אצלה שמדבר על החוק למיגור השחיתות. מבחינתי כל תנועה ועמותה ואיגוד וחברים שרוצים להצטרף ולהתחבר לפה באיזושהי דרך מסוימת, הם יוכלו להעמיד עמוד נחיתה מסוים שבו נסביר מה התהליך ונשלח לתוך המערכת להצבעות. אוקיי? איתנו יושב פה חיים וינוקר, שהוא מומחה בניו-מדיה, והוא יטפל בדבר הזה מבחינת כל העם. כבר דיברתי עם כמה עמותות נוספות שייתכן שיכנסו איתנו לנושא הזה. לנו יש את עמוד כל העם בפייסבוק שהוא חלש יחסית, זה עמוד חדש עם פחות מ-1,000 לייקים בערך. אנחנו מתחילים להריץ אותו עכשיו, אבל יש עוד הרבה עמודים שקיימים אצלנו ברשת, ואנחנו נשמח להפיץ את הדברים גם דרך הפייסבוק. כלומר, נרים את המשאל בתוך הפייסבוק באיבנט, מקביל לדפי נחיתה שיהיו באתרים השונים. קיבלנו אישור ותמיכה מפעילים מרכזיים להפעיל את המשאל, ביניהם מני, רפי ועוד, שאמרו כן, יאללה תרוצו, אנחנו בואו נראה מה יצא, אבל תנו לכל הציבור להצביע, ושזה לא יהיה קבוצה מצומצמת קטנה. הם מבינים שזה לא קבוצה מצומצמת קטנה, שהמטרה שלנו זה לאפשר לכולם להתחבר פה, ואני מקווה מאוד שהם יצעקו את הסיסמאות שנוציא בסופו של דבר מהתוכנית שנבנה. בשבוע הבא ביום שלישי יש לנו איבנט בהודנה, שבו אנחנו רוצים להציג לחברים שמגיעים ביום שלישי הבא, שניים, שלושה מפה יתנדבו להציג את הרעיון שיבנה שם החוצה, הם מוזמנים, אם לא אנחנו נציג את זה, ויש לנו כבר מפגש, אבל יש לנו כמה מקומות שהם פתוחים לאירועים, שאנחנו יכולים לזמן אותם לאירועים ולמפגשים שונים, שהם מקבלים אותנו בברכה, ואוהבים אותנו, ואנחנו יכולים להיכנס וליצור מפגש פיזי. המפגש הזה הוא מפגש וירטואלי, ככה כל העם עובד את כל המפגשים, כי יש לנו כל יום פגישות, וזה פחות להריץ את האנשים, אני מקווה שזה נוח לכם, אבל עדיין אנחנו צריכים לעשות את המינגלין החברתי, אז יהיה לנו מפגשים אמיתיים בשטח. מה צריך לעשות הצוות? זה הגדרת תהליך נכון לציבור על המערכת, ופה נכנסים אנשי המתודולוגיה, שביניהם אני מסתכל על המתודולוגים שיש פה, ואני ביקשתי מאודי שיצטרף לנושא הזה, כי הוא אחד מהמומחים. אני ברמה המתודולוגית מבין בתהליכים של דליברציה, מכל הבחינות בשנתיים וחצי האחרונות, עשיתי דוקטורט פה, על הנושא של דמוקרטיה ישירה, תכלס, לא ברמת השיחות, ויש גם את דרור שישב בצוות תקנון אצלנו, ושבר את הראש במשך כמה חודשים על התהליכים שצריך לכונן, בכדי לבצע תהליך ציבורי כזה, יחד עם צוות תקנון. אוקיי? אז אנחנו רוצים קודם כל להעמיד איזה משהו שהוא תהליך נכון על המערכת. ורד רשף גוזלן כבר יודעת את זה, כאילו ורד יש לה ראייה מרחבית גם על התחום של המחאה וגם ליפה, יש פה צוות תקשורת יחסית מאוד חזק שיכול לעטוף את הדברים האלה בצורה סקסית לקראת הפצת המידע. הדבר השלישי, לסדר את התוכן הגולמי בצורה מסודרת במערכת. יש לנו סדרה של הצעות שעלו. השאלה איך אנחנו מעמידים את הדברים האלה בצורה פשוטה, כי אני כותב מגילות לפעמים, ואת המגילות האלה אפשר לקצר לאיזה 3-4 שורות.
לסדר את התוכן הגולמי, חשבתי כמה פעמים איך אנחנו נריץ את זה, ואני רוצה לעשות על זה, עוד מעט אני אעשה גם שיח על זה, הרי כל הצעה פה יכולה להיות הצעה מאוד ארוכה לגבי כל תחום, השאלה אם אנחנו הולכים פנימה לעומק, לדיטלס, או שאנחנו נשארים ברמת ההדליינס, כלומר הכותרות בלבד, כותרות סט בסט של 5-6 שורות שמסביר מה אנחנו רוצים לעשות. אז אנחנו צריכים לדעת איך אנחנו מסדרים את התוכן הגולמי לגבי כל ההצעות שעלו, או שאתם רוצים לעלות גם כן בעצמכם, איך מסדרים את זה בצורה נכונה ויפה כחומר ראשוני במערכת. להקים צוות שיפנה למומחים, לתנועות שמתעסקות בתחום. העלו פה את התנועה לאיכות השלטון, אני כבר דיברתי עם יפה, ביקשתי שאולי תרכז את הקשרים מול ארגונים שונים שנמצאים פה, זה בחירה של יפה אם תרצה או לא, אם יפה לא תרצה, אז מישהו יהיה אחראי על הריכוז, ריכוז עבודה מול גופים שיש להם מצע כבר עומד, ויוכלו להוסיף אותו לכלל ההצעות שנמצאות במערכת. ויש כמה גופים שמתעסקים בנושא הזה. אוקיי? קמפיין. לקמפיין נגיע אחרי זה. בגדול, מה שיש לנו זה התשתיות האלה, המשאבים הקיימים שהצגתי, ומה צריך לעשות הצוות. אני לא יודע אם גיא בסוף, אבל בחלק מהכישורים, אנחנו כבר עשינו עבודת כתיבה, והועלו כמה הצעות, וזה נמצא כרגע במערכת ההצבעות, הועלו כבר כמה הצעות מה לעשות ואיך לעשות מבחינת שומרי הסף, כי התמגדנו בנושא שומרי הסף. אז אחד הדברים שצריך לה, שכדאי לה... דרור, אתה טועה, לא התמקדנו בנושא שומרי הסף, זה היה מפגש אחד שומרי הסף, היה לנו מפגש על שקיפות, סדרה של מפגשים. אנחנו אלינו, מה שיש במערכת כרגע זה דמו בשביל להראות לחברים. יש לנו במסמכים, בתיקייה, בתוך המסמך הזה ששלחתי, יש תיקייה שמרכזת את כל ההצעות שעלו במערכות הקודמות, במסמכים, בסדר? אני אציג את זה גם כן אחרי זה. אוקיי, לזה בדיוק כיוונתי. בחזרה אליך. לזה בדיוק כיוונתי. כאילו, אם אנחנו מדברים כאילו מה השלב הבא, זה להתחיל לפתח את ההצעות, אז כבר יש כמה הצעות ששווה להעביר, לעבור עליהן ולכנס אותן קצת יותר. השאלה זה איך נעשה את זה, אנחנו מתכוונים לעשות את זה, השאלה איך נעשה את זה. אוקיי, אם אני מסתכל על זה מבחינת היכולת להעמיק, אז מן הסתם יש בינינו כאלה שהיו רוצים לקרוא יותר, ויש כאלה שהיו רוצים לקרוא פחות. אנחנו צריכים להיות מספיק תמציתיים, גם שאלה שבאים ורוצים להקדיש לזה לא הרבה זמן, להבין את התמונה הכללית בזמן קצר, אבל כאלה שאחרי זה ירצו להעמיק בהם. יש מקום לעשרה. כרגע למשל, זה ללכת להמון סרטונים ולראות כל אחד מהסרטון ומהסרטונים ולפיק משם איזה משפט או שניים רלוונטיים, זה משהו שהוא מאוד לי אישית מקשה, ואני מניח שאני אשאל אותך בסוף לזה. כן, אורלי. רגע, יפה, אני משתיק אותך, יפה, בבקשה תסגרי את המיקרופון שאתה מדבר. אוקיי. אני אומר, צריכים להקדיש הרבה מחשבה על הנראות של זה, ואיך זה מגיע לציבור רחב, שיצליח להבין בקצרה מה אנחנו רוצים לעשות. כלומר, לתמצת את זה, לאפשר גם לאלה שרוצים לקבל מושג מיידי בטווח קצר, וגם כאלה שירצו להעמיק ולקבל, ולקרוא קצת יותר לעומק את ההצעות או את הדברים האלה. אוקיי, כלומר, גם וגם אתה אומר, לתת את התמצית. אני אומר גם וגם, אני אומר, כל אחד יעמיק כמה שהוא רוצה, כלומר, לאפשר להם אנשים שלא רוצים להעמיק לקרוא את הסיכומים, אנחנו מאוד צריכים להקפיד על סיכומים מאוד ברורים, וגם למי שירצה להעמיק, יהיה לו את האופציה ללכת ולראות את הדברים הגולמיים יותר. רציתי להגיד משהו לגבי השימוש באמת בדמוקרטיה הישירה. חלק מהעבודה של השיווק והפרסום זה להביא אנשים להשתמש במערכת. כי אם בן אדם מגיע למקום, לאיזשהו אתר שהוא שומן, זאת אומרת שהפעילות בו, הטראפיק הוא מאוד נמוך, אז אנשים מתייאשים והולכים. אז איכשהו אנחנו צריכים לגבש איזושהי קבוצה מספיק גדולה, התחלתית, ושכל הדבר הזה ייראה בחיים לפני שאנחנו מזמינים עוד הרבה אנשים שיצטרפו, כי אחרת אנחנו עלולים לאבד יותר מאשר לקבל. זה הערה היחידה. אוקיי. ניר? לא ניר, סליחה, אודי? שאלה מרכזית בדמוקרטיה ישירה באינטרנט, זה איך אנחנו יודעים מי זה מי, שלא יהיו לנו פה טרולים שנכנסים
עושים דברים מפריעים בלי שאנחנו יודעים מי הם, בלי שאפשר לחסום אותם, בלי שאפשר למנוע מהם לחזור. אין לזה בעיניי פתרון פשוט כרגע. זאת אומרת, אבל אם אנחנו פותחים את הדיון לציבור הרחב, אז אנחנו חייבים לחשוב מה אנחנו עושים בהקשר הזה. אוקיי, אתה נמצא בצוות טכנולוגיות, נכון? מדי פעם אתה מגיע. יש לי נציג, אבל זה לא רק שאלה טכנולוגית, זה שאלה של מדיניות. בסופו של דבר, בוא נגיד ככה, הפתרון הטכנולוגי היחיד הישים כרגע, למיטב הבנתי, זה מה שעושים במפלגות, שאתה דורש מבן אדם להירשם, עם התעודת זהות שלו, עם כרטיס האשראי שלו, אתה יודע בדיוק מי הוא, וזה הבן אדם, אבל לעשות תהליך שיתופי שהוא לא במסגרת מפלגתית, אלא במסגרת פתוחה לחלוטין, שלא דורש שום הרשמה, זה בעיה. אם עושים את זה למשל בהקשר של פייסבוק, אז מצד אחד אתה יודע שאנשים, הפרופילים שלהם ברוב המקרים הם של אנשים אמיתיים, ואם לא, אז פייסבוק גם עושה איזשהו מאמץ לדלל פרופילים פיקטיביים. אז זה סוג של, של, של הבטחה, אבל בצד שני לפייסבוק יש את החסרונות שהוא לא בדיוק אזור דמוקרטי, ואנשים יכולים שם, פייסבוק עצמו יכול להחליט שהוא לא אוהב את מה שאנחנו עושים, ולחסום אותנו או חלק מהאנשים, או לא יודע מה, זה מצב מאוד בעייתי. בקיצור, אני לא חושב שיש פתרון כרגע. המערכת שלנו מאפשרת, מחייבת כניסה ורישום תעודת זהות, ויש לנו גם אפשרות לעשות וידוי עם סלולרי. אנחנו לא נמצאים שם, ביקשתי אתמול להוריד את ההגבלות האלה בשביל שנוכל לאפשר לכמה שיותר אנשים להתחבר כרגע. המערכת לא, אנחנו נוריד את הזיהוי המפלגתי כרגע, זה מה שחשבתי, אבל יכול להיות שזה יהיה שונה. אתמול הייתה לנו פגישת צוות טכנולוגיות ודיברנו על הנושא הזה בדיוק. האם אנחנו משאירים את הזיהוי עם התעודת זהות ועם הסלולר, או שאנחנו מוותרים על זה כרגע בשביל שכמה שיותר ציבור ייכנס לזה ויוכל להצביע בצורה פשוטה. זה דיון שאנחנו נפתח אותו גם כן בהמשך ברמה הטכנולוגית, בסדר? אוקיי. אוקיי. ורד, יש לך עוד לגבי מה שעברנו? רגע, אני פשוט רק רוצה באמת לחזק את הדברים שיפה אמרה מקודם, לגבי באמת כל הסיפור של הסברה, ולהגיע באמת לציבור עם חשיפה נכונה. לדעתי צריך מאוד לזכך פה את המסרים ואת התוכן, כי המון אנשים באמת צועקים שחיתות, אבל הם לא באמת מבינים מה הם צועקים. המון אנשים, מלאכה רבה יש כאן. נכון. הרבה מלאכה. כן. זה גם יהיה צוות מאוד גדול בסוף. זה גם צוות מאוד גדול יהיה בסוף. כן. אז יפה, את אחרי ורד? כן. אני קודם כל רוצה להדגיש עוד יותר את מה שאמר ניר קודם, לגבי המסה, לגבי הסקסים, כמו שאתה אמרת הרגע. ובגלל זה יכול להיות שצריך להיות לנו שלב, וגם מה שאמר אודי על העניין של פייסבוק, של שליטה, כשזה יעלה זה צריך להיות סקסי, אני מסכימה לגמרי, אחרת אנחנו נשעמם בלי סוף. דבר אחר זה, יו, ברח לי. כן, הזיהוי. אני בטוחה שצריך להזדהות, לא מפלגתי, אבל בשום אופן, בן אדם שלא מוכן לתת תעודת זהות ומספר טלפון וכתובת פייסבוק או איזושהי כתובת אלקטרונית אחרת, זה ממש, זה כמו בחירות. בן אדם נותן דעה, מתייחסים אליו, הוא צריך להתמיע. זה בעיקר. השאר אני חושבת שנתחלק אולי לצוותים. אחד הרעיונות שיש לי אולי באמת, שניצור פה בתוך הקבוצה הזו, יחברת ואני יכולות להיות צוות, אני חושבת, לנושא של המיתוג, שיווק, זיקוך, עכשיו יש פה מתמטיקאים וכאלה שבטח יבינו כשאני אדבר על קהלי יעד מעגלי השפעה, כי זה מספרים, זה גם דברים, אולי לא כולנו עשרה, נתעסק כל הזמן באותו דבר, ונתחלק פה לשתיים, שלוש קבוצות, שיתעסקו בדברים יותר קונקרטיים, ולפגישות נציג את הדברים שכל אחד, שכל צוות מביא. זה הרעיון לגמרי. אני ניגשת לזה, אני רואה את כל הציבור במדינה, אני רוצה לשתף אתכם בנקודה שאני, זה כבר מנטרה, כי אני הולכת ובודקת את זה הרבה מאוד זמן בנוגע לשחיתות. שאלתי הרבה אנשים שהם לא איתנו כאילו, כביכול, לכאורה,
למה הם לא איתנו בהפגנה שם, או בכלל בהפגנות? ומה אתם רוצים, זה המשפט, מה אתם רוצים? אתם גנבתם עד עכשיו, עכשיו תורנו. כן? עוד הם רואים את הגניבות של מפאי בשנות ה-50, 60, גניבות, אני לא יודעת איך שיקראו לזה, לא משנה. אני, דרך אגב, מאוד אוקסימורון, אני גם ימין וגם שמאל חד משמעי, גם מהבית ככה כבר, ואני רואה שהתפיסה הזאת של הלגיטימיות של השחיתות, היא בעיניי, כבן אדם שהתעסק בארץ הזאת ב-40 שנה בסקרי דעת קהל, עובר את ה-50%. אני שלחתי בזמנו גם סטטיסטיקה, הנחת, כאילו, השערות כאלה של... זה עובר, מישהו רוצה או להיות מושחת וליהנות מזה, או ליהנות מהשוליים של השחיתות. נשארו בכלל מעט מאוד שיודעים להבין מה זה נקרא לא להיות מושחת בכלל. אני מוצאת את עצמי, אני רוצה לקצר תהליכים, והנה אני בתוך השחיתות, כי אני רוצה לקצר תהליכים, כי יש כאן בירוקרטיה איומה. סתם נתתי דוגמה קטנה, שהבן אדם בשביל להתחבר ולקבל את זה, זה לא כל כך פשוט לגרום לאנשים באמת להבין שיש להם מה לעשות עם זה. זהו, ככה קצה המזלג. ורד, צפי לשיחות. שמחה רבה. אני מבינה את הגישה הזאת של הם היו מושחתים ועכשיו תורנו, וזה שוב פעם, זה בעיה בהסברה שיש פה שיטה שמאפשרת את הדבר הזה, גם מימין וגם משמאל, וזה החינוך בעיניי שחסר פה, לא מלמדים אותך את זה פשוט, בשום מקום. הדבר השני שאני רוצה לומר, יש פה את עמית בצ'אט, הוא כתב שאולי אפשר להציג את הנושא כמו תוכנית של מדע עם הדגמות. ובשם עצמי רציתי להגיד שגם המערכת עצמה, מערכת ההצבעות מכסה את הדבר הזה עם השדרוג הזה של הדיונים עכשיו. אז בקשר להזדהות שדיברתם, אז באמת בשלב, יש לה כמה שלבים ושני אפשרויות למשתמשים. אחד זה כל אחד שיכול להיכנס, ואז זה יכול להיות גם התרלות, אבל מה שהם יכולים לעשות זה רק להעלות הצעות לדיון, מה הם רוצים לדבר עליהם. בשלב השני זה כבר כן עם הזדהות, עם תעודת זהות והתפקדות. אז נראה לי שזה מכסה את הקטע של הזיהות של אנשים. חיים, יש לך משהו להוסיף? כן, אני רציתי לדבר על האימפקט של רושם ראשוני, אני מסכים עם כל מה שנאמר בשיחה, אבל הייתי רוצה להדגיש את הנושא של ויראליות ואימפקט של רושם ראשוני, שאני חושב שבמיוחד שזה פעם ראשונה שאנחנו מציעים את הנושא ומראים אותו לקהל הרחב, אז לפני כן התשתית, כפי שכולם אמרו, צריכה להיות חזקה, וצריך לחשוב על רעיון ויראלי שיגרום לאנשים להבין פסיכולוגית ממש בחמש, 10 שניות, את הקונספט, זהו, הדגשה על הנושא של רושם ראשוני וויראליות. מקסימו, אני דילגתי עליך, סליחה. בסדר. כן, אני מסכים בדיוק עם מה שנאמר עכשיו, הבהירות, החדות של המסר, זה ממש קריטי לכל העניין הזה, אם רוצים להגיע למספרים רחבים, הרבה תוכן, אז אני קשה לי, כאילו צריך להקל את זה ולהגיב, כן, אני די מסכים עם כל מה שנאמר, ואני חושב שיש הרבה עבודה בשביל להגיע בכלל לאיזה בסיס, למשהו מאוד יסודי, בסיסי, לפני שבכלל יוצאים החוצה, או שמגיעים לאיזה מסקנות של זו הדרך ולא זו הדרך. מרגיש מאוד בסיסי. בכל רם, יותר בכל רם, אם אפשר. אוקיי, דבר אחד נוסף, שיפה הציגה, וזה גם כן מאוד חורה לי, זה בעצם חרה לי כבר מתחילת המחאה ב-2011, זה הצבע של מי שנמצא בקבוצות האלה. עכשיו, אני לא רוצה לדבר ברמה המגדרית, הגזעית, הזה, אבל יש יותר מדי תאום בין האוכלוסייה ולהצבעה הפוליטית, וזה המכשול. זה המכשול העיקרי, וצריך לחשוב למה זה. מה בעצם מונע הזדהות, או איזה חינוך, או איזה מסרים צריך להגיע בשביל באמת לפרוץ את המעגלים האלה, שזה לדעתי החסם הבסיסי ביותר בכל הנושא הזה, של לפרוץ ולא להישאר בתוך פחות או יותר אותן מסגרות שמוגדרות כבר היום פוליטית, ושזה לא ישנה שום דבר, כי זה תמיד ייפול לאותן מלכודות ולאותן מסגרות ולאותן מגבלות. ועל זה צריך לשים באמת הרבה הרבה דגש. מדברים פה על הנושאים שלה, על השיווק ולחדור לקהלים וכל הדברים האלה. אני חושב שקודם כל אנחנו צריכים להתמקד ולהתרכז ו... בארגון, בכתיבת התוכנית, ואחרי זה
לעבור, אחרי שזה ייסגר, לעבור ולהתחיל את כל הנושאי שיווק, קהלים וכו'. התוכנית לא תיכתב רק על ידינו. אנחנו נאפשר לכולם להוסיף הצעות. בסדר? כן, אני רציתי בעצם לשאול שאלה. יש איזה אספקט של המערכת שאני מתכנן, שרציתי לשאול כמה אתם חושבים שיכול להיות רלוונטי ואטרקטיבי. נכון להיום, יש בעצם, במערכות יש הפרדה בין תהליך הגיבוש ההצעות והדיון עליהם לבין תהליך ההצבעה. אבל מה אם זה היה תהליך משולב, זאת אומרת, שבעצם ההצעות מתגבשות, ותוך כדי זה אנשים מדרגים אותם, ותוך כדי זה אנשים רואים מה ההצעה המועדפת, או מה ההצעות המועדפות, וכאשר אנשים משנים הצעות, אז הם רואים אם הם השתפרו בדירוג, או ירדו בדירוג, או אם הם, למשל, יש הצעה, יכול להיות הצעה שהדירוג שלה נמוך, אבל מי שרואה הצעה די דומה בדירוג יותר גבוה, אז יכול להיות שיכול להגיד, טוב, אולי אני אדבר עם מי שהציע את ההצעה בדירוג יותר גבוה, אני אגיד לו, רק תוסיף איזה 2-3 סעיפים מההצעה שלי, או תשנה, ואז אני כבר אתמוך בהצעה שלך. זאת אומרת, זה משהו ש... זה קיים במערכת. מה? זה קיים במערכת שמוסיפים הצעה חדשה, שיש נושא כזה דומה, היא כבר מטריה, ואומרת לבן אדם שמוסיף, לך תסתכל מה ההצעה הקודמת עוברת, תתחבר אליו. אוקיי, זה סבבה, אבל יש הפרדה בין תהליך ההצעה לבין תהליך ההצבעה. אומרים להציע, ואז... אני אעשה רגע סבב על המערכת, ואני אסביר מה יש ומה הולך להיות עוד מעט גם כן בנוסף, ואז זה ככה ייתן לכם, ייתן תשתית לכולם להבין מה המערכת עושה. אתה ראית אותה כבר, נכון, אודי? כן, כן, כן. אז אני, גם יש לנו את הגרסה החדשה שיוצאת עוד מעט, שאתה לא יודע מה הדברים שיוצאים שם, ויש שם תהליך קצת אחר ממה שראית בפגישה הקודמת עם מיגל. בסדר? אוקיי, יש שם אינטגרציה של תהליך ההצבעה ותהליך ההצעה, זאת אומרת, יש הצבעה מקדמית שאפשר לראות? כן, כן, כן. אפשר לראות את ההצבעה המקדמית? אוקיי. שמתי את זה כבר. שמתי את זה, ואני עכשיו אציג את זה לכולם, שכולם יראו מה זה המערכת, ואיך המערכת עובדת, ומה יהיה עוד מעט גם במערכת, אני אספר כי זה חסר, בסדר? סבבה. אוקיי, עוד מישהו שרוצה להוסיף לסבב הזה לפני שאנחנו נציג רגע את המערכת? כן, כן, רציתי עוד משהו אחד. וזה לגבי כל השימוש בכלל בפלטפורמות אינטרנטיות, הפלטפורמות הכי מצליחות, יש איזשהו ריוורד פסיכולוגי, ולא משנה אם זה מספר לייקים, או מספר פולוורס, או רטוויטים, או לא, לא משנה, כל דבר שהוא נותן לך איזשהו פידבק לאגו שלך באיזשהו מובן, וזה מה שמושך אנשים להשתמש. והיה רצוי שבמערכת כזאת יהיה איזשהו סוג של ריוורדינג, אני לא יודע איך בדיוק לייצר את זה. תכף נראה, תכף תראו את המערכת וזה יענה לך על הרבה דברים, בסדר? אוקיי. בנושא של המערכת, קודם כל תראו אותה. הניתוח שלנו והתכנון שלנו של הקמפיין, נגיד, יכול להתרחש במקביל. זאת אומרת, אם אנחנו נחכה עד שכל ההצעה תהיה מוכנה ורק אז נתחיל לעבוד בתחום שלנו, של אם זה לאתר או אם זה הקונספט או המיתוג, אז זה לא טוב לעבוד ליניארי, אנחנו לא צריכים לעבוד ליניארי. אנחנו יכולים לעבוד במקביל. גיא, רק שאלה רגע. כן, איציק. רציתי רק לשאול אם יש לנו ניסיון מהמערכות שעבדו בספרד, למשל, איך זה נעשה יותר בשימוש, כלומר, מה גרם לזה בעצם לתפוס? יש לנו שתי שיחות שהקלטנו עם החבר'ה הספרדים, הם נמצאות בעמוד יוטיוב שלנו, ויספר לכם את כל התהליכים, הם מספרים את התהליכים שהם עברו שם. צוות טכנולוגיות שבתוכו יש לנו את אורי ואת אורי פופקוף ואורי כהן לזר, שעשו עבודה נפלאה והרים להם את המערכת הזאת, זאת המערכת. עכשיו, מה הבעיה שעלתה לי פה בגדול? הבעיה שעלתה היא בעצם שבשביל למגר את השחיתות יש הרבה נושאים, הרבה סעיפים שצריך לטפל בהם. צריך לטפל בשקיפות, צריך לטפל בשומרי הסף, צריך לטפל במינויים של שומרי הסף, בבקרה על שומרי הסף. היום הגופים המבקרים את שומרי הסף שלנו, שזה המבקר, היועץ המשפטי ופרקליט המדינה, הם גופים פנימיים. זאת אומרת שאם מישהו מתלונן על אחד מהם, אז הוא מתלונן בעצם אצל הגוף עצמו. יש פה איזו בעייתיות מסוימת. בנוסף, מינוי של לשרים, חברי כנסת או אנשי ציבור שעברו עבירה שיש עם הקלון. יש הרבה מאוד תחומים שונים שבהם נושאים שונים שאלו. השאלה איך אנחנו ניגשים לתוכן הזה ואיך אנחנו מסדרים את התוכן, זו שאלה שעומדת,
עוד לא נתתי מענה שלם, כי אמרתי, מתי שיגיעו פה אנשי התוכן, ואנשי והחברים שעוסקים בתקשורת, הם יראו את זה ויוכלו להבין יותר בעין איך לחבר את זה, ולחבר ביחד את הדברים כמו שאמרנו, מבחינת תוכן וגם מבחינת ויז'ואל. זאת המערכת בגדול, דיונים שהם פתוחים לכולם, הצעות שכל אחד יכול להציע, כרגע זה לא כל אחד, כרגע זה רק מי שרשום מאומת, והשלב האחרון זה ההצבעות, שבהם יש את התהליך של העבודה על המסמך. אלה השלבים שבעצם מאפשרים לנו לעשות מעין איזה דליברציה, מרמה של הרבה הצעות, להתכנס להצעות המובילות, ואז בסוף לעשות הצבעה על המסמך שיצא בעד נגד. ושאלה נוספת שאלתה, זה אם המסמך הסופי יכלול את כל תתי הפרקים במגילה אחת ארוכה, או שזה יהיה הצעות נפרדות. זאת המערכת שכרגע עומדת לרשותנו, ויכולה לספק את כל התהליך. צוות טכנולוגיות הוא קצת חסר. זו מערכת שעובדת ברובי און ריילס, קשה מאוד למצוא מפתחים ברובי און ריילס, היום דיברו איתי שתיים חדשים, ואני מקווה שהם יצטרפו, אבל הצוות הזה משתבח עם הזמן, צוות טכנולוגיות, ואורי פופקו אמר שהוא יתמוך בתהליך הזה שקורה פה איתנו, וילווה את הצוות פה. אני מעביר עוד פעם את השיח לפה לשאלות, הערות והצעות. איציק, אליך. אין לי כרגע הרבה מה להגיד על זה. אני חושב שכן יש איזה, אתה יודע, עד שיהיו הרבה משתתפים, אז אנחנו צריכים למצוא איזה דרך טיפה לצמצם את זה, שלא יהיה פרוס על יותר מדי הצעות, לפחות בהתחלה, אחר כך יהיה אפשר אולי לשחק עם זה. וגם בסופו של דבר לצמצם את זה בצורה גרפית להצעות מובילות, ולא שזה יציף אנשים שכבר מועילים להיכנס לזה. ככה אני רואה את הדברים. אוקיי, אתה מסתכל טכנולוגי גם, נכון? אתה מבין בטכנולוגיה, אתה רץ בטכנולוגיה. לא, אני לא כל כך מסתכל על זה טכנולוגיה, אני מסתכל בתור בן אדם שמוצף בהמון גירויים כל היום, ואני צריך עכשיו להיכנס לאיזה מערכת שמנסים למכור לי אותה, שהיא משמעותית עבורי, ואני צריך תוך כמה דקות להבין אם אני נשאר בה או הולך. ברגע שאני מוצף בתכנים יותר מדי, אני כבר מתחיל להתבלבל, ואני קופץ לגירוי הבא. אני רוצה משהו שיהיה הרבה יותר ממוקד, ויאפשר לי באמת להתאפס בה. Keep it simple. כן. אוקיי, זה עוד לא התחיל, אז קשה מאוד, אין שם פעילות, זאת אומרת, אני חושב שברגע שלפני שמזמינים את כל האנשים, בואו נמצא, לא יודע, כמה עשרות אנשים שהתחייבו כל אחד להיכנס פעם בשבוע ולעשות איזשהו טראפיק, בשביל שיהיה בדבר הזה קצת חיים, לפני שמזמינים מישהו לראות, לכל היעד. אוקיי. עודי? אני מסכים שיש בעייתיות בלהתחיל מערכת, זה קשה להתחיל מערכת כזאת מאפס. את הצעת רעיונות שראיתי שם כתובים, אני מאוד אוהב, ברמה באופן אישי, אני מדבר על התוכן. אני גדל. מבחינת, סבבה, טראפיק, אבל מבחינת טראפיק ושימוש, זה שזה עובד בברצלונה ובמדריד, זה לא אומר שזה יעבוד פה, כי שם כבר, אתה יודע, מחלקים צ'ופרים אמיתיים, שם יש מיליונים שאנשים יכולים להצביע עליהם, וזה ישפיע, אם יש להם פארק ליד הבית, או שביל אופניים, או כל מיני דברים כאלה, זה אמיתי. פה זה, ולכן העניין של ריוורד, איך לגרום לאנשים להתחבר לזה, אני חושב שזה אתגר לא פשוט, אבל אני מקבל את זה כנתון שזאת המערכת שנתחיל איתה וננסה, וכמה שרחוק, כמה שנצליח ללכת איתה רחוק, כך נלך, ואו שהיא תלך ותשביח, או שנצטרך לשקול גם פלטפורמות אחרות בעתיד. דבר אחד שאני כל הזמן חושב עליו, הלו, אם אתה מסתכל כמה אחוז מהזמן אנשי מדינת ישראל מבלים בפייסבוק, תמצא, אני מניח שזה אולי לא מעל 10%, אבל זה, יש אחוזים רבים של זמן שאנשים מבלים בפייסבוק, ואם אפשר היה את הזמן העקר הזה ברובו לגרום לכך שאת אותו זמן אנשים יבלו בפעילות שיותר יותר פרודוקטיבית, וזה בעצם אני אומר לחבר את התוכן הזה לפייסבוק, אני חושב שזה היה טוב, אבל המערכת הזאת כפי שהיא עכשיו היא נפרדת. אז שוב, אין לי תשובה, אני רק מעלה שאלות. אני מקבל את זה שזה הכיוון, ושאנחנו מתחברים לסוס שמצליח, אבל זה שהוא מצליח במדריד ובברצלונה, זה לא אומר שאנחנו נצליח איתו.
במיוחד ששם זה חלק מהשלטון, בסופו של דבר, זאת אומרת, זה מדריד וברצלונה, זה השלטון אימץ את זה, זה לא העם אימץ את זה, השלטון שנכון שהם נבחרו בתהליך של, של, של מפלגה עממית, אבל בסופו של דבר זה כלי של השלטון, ואנחנו רוצים להשתמש בזה בכלי שהוא אנטי-שלטוני, זה אתגר יותר גדול, אבל סבבה, ננסה ונראה כמה רחוק נגיד. אני רגע, הכלי עצמו כן, אני רק שיהיה ברור, כאילו פודמוס עשו אספות עם גם לפני שהם נכנסו לפרלמנט שם. כן, אני מסכים. אספות עם היו, והמתודה, והם עבדו על הלומיו, ועבדו על דמוקרסי. כן, כן, כן. או עבדו על כל מיני כלים. נכון, נכון, נכון. אבל אם אתה מסתכל היום על פודמוס, זה לא מפלגה של דמוקרטיה ישירה, זה מפלגה שיש שם מנהיגות והציבור קצת מתוסכל, שהוא לא יכול להשפיע, זה מהר מאוד התמסד למשהו מאוד קלאסי של, של, של מנהיגים שדי מובילים, והעם שצריך להחליט בין, בין משהו רע לבין משהו פחות רע. פודמוס כפי שהיום זה לא מפלגה של דמוקרטיה ישירה. מה שקרה זה ש... וגם דרך אגב, מי שניצח ב... במדריד ובברצלונה זה רשימות מקומיות. נכון. זה לא פודמוס פרסה, זה רשימה מקומית שפודמוס תמכו, זה פעילי פודמוס, זה רשימות מקומיות. ואחרי שהם ניצחו הם אמרו, כי אנחנו בשלטון, עכשיו אנחנו הולכים לשתף את העם דרך הכלי הספציפי הזה. אז בסדר, הלוואי עלינו שנגיע רחוק כמו שהם, אבל רק מה שאני אומר, אני פשוט אומר שהאתגר שלנו הוא מאוד גדול, וזה שהכלי שם מצליח, זה לא מבטיח שהכלי הזה יצליח פה, בין היתר, כי הם שם מחלקים מיליונים לציבור, והציבור משתמש בכלי בשביל להחליט מה לעשות איתו, ואנחנו מחלקים גורנישט, בינתיים. אז זה המצב. אוקיי. ורד, אלייך, כי את יכולה לחשוב על איך לגרום לציבור להיכנס על זה. כן, אבל אני עדיין צריכה לחשוב על זה. יש פה הרבה, הרבה על מה, יש פה הרבה על מה לחשוב, אין לי פתרונות בשעות כאלה. כמובן שהמערכת צריכה להיות מאוד מזמינה, מעוצבת פשוט וחכם וסקסי, כמו שאתה אוהב להגיד. אני לא אוהב להגיד סקסי, אני יצא לי מההתחלה. אמרתי, זה בסדר או לא בסדר שאני אומר סקסי פתאום? זה צריך להיות מאוד נגיש, מאוד מאוד, וזה נראה לי קצת פחות פשוט. אתה רגיל למערכת הזאת, אבל... בתור אחת שמתבוננת מהצד, זה די מורכב. אני רק רוצה להוסיף עוד משהו. המערכת במדריד וברצלונה משתמשת, בשביל להשתמש בה, אתה חייב להתחבר עם תעודת הזיהוי העירונית, שמראה שאתה תושב העיר ויש לך כתובת בעיר וכל הדברים האלה, זה מאוד סטריקט שם. אז זה עוד הבדל בין איך שמשתמשים בזה שם, כי בכל זאת, אנשים מצביעים על כסף, אז אתה רוצה שמישהו מחליט על איזה פארק יהיה בשכונה שלו, שהוא באמת תושב השכונה שרשום בתעודת הזהות שלו, שהוא תושב השכונה, ולא הולך ועושה בלגן בשכונות אחרות. אז זה עוד הבדל מרכזי בין איך שזה משתמש, איך משתמשים בזה במדריד וברצלונה, לבין איך שנכון לעכשיו אתה מציע להשתמש בזה פה. אצלנו זה אפשר לעמד דרך תעודת זהות וסלולר. אפשר ליישם את זה. אנחנו צריכים אבל לשרת סלולר בשביל זה. חיים, אליך? אז רציתי לסכם ולהגיד שזה למעשה UX UI, חוויית משתמש, user experience, את הממשק בהתאם לקהל הישראלי. ורד, אנחנו עד עכשיו העמדנו את הדברים בצורה טכנולוגית לגמרי. הצוות טכנולוגיות אמר שכדאי לשנות את הייצור, אפשר לשנות את הייצור במבנה הקיים, לעשות שם שינויים, ויש לנו דברים לעשות שם, אפשרות לעשות הרבה דברים שם. דברים פה דברים מאוד מאוד מעניינים ומרתקים. אני עוקב, והשלב הבא זה להיכנס יותר באמת לקטעים של יישום. בהחלט, עולות פה נקודות למחשבה, גם לצוות המפתחים, גם לעניינים של השיווק. מקסימו, עליך. אוקיי. טוב, כמו שאומרים, המיתוג פה זה בעצם כבר מההתחלה, אנחנו מתחילים פה עם בעיית בסיס, כי כשאני מסתכל על הסמל של כל העם, על השם, על המושג מפלגה, ואני כבר נמצא באיזה נקודה ארכאית שלדעתי זה רגל שמאל כבר מההתחלה. אני יודע שאנשים השקיעו ונעשתה פה המון עבודה, וזה נורא חכם
במרכאות לבוא ככה מהצד וישר לקפוץ על זה, אבל... כל העם זה לא שם שהשקיעו בו, זה נבחר בדמוקרטיה ישירה. עלו 40 שמות, 80-90 איש הצביעו לפני שנה בערך, וזה השם שנבחר ברוב קולות. כן, אני גם רואה את המגפון ואת כל הסמלים של 2011, ואני חושב שהיום אנחנו במקום אחר קצת. כלומר, הציבור הרחב, אני לא מדבר על מי שפעיל וחי בתוך זה ותפור לו לעצמות, אלא אנחנו מדברים פה על עכשיו איך לפתוח מעגלים בעצם, איך להגיע, וזה הבסיס של הבסיס. יש לתחושתי, מעבר לזה שראיתי את כל הפורמט הזה שהוא מאוד יבשושי ובאמת קשה לעיכול למי שאין לו זמן עודף, או שזה צריך להתחרות באמת בהרבה אתרים והרבה גירויים שיש לך פה זמנית. אני היום בהכנות שלי לזה פרויקט שאני עושה בארצות הברית, הייתי צריך להשיג דיור לי ולכמה פועלים ולכמה נושאים, ואז אני נכנס לטריפ אדוויזר ולבוקינג ולכל מיני אתרי שיתוף ו... אינטגרציה שאני עושה בין גופים שונים, בין אפליקציות שונות, ביום יום, וצריך לקחת הרבה דברים שקיימים, כלומר לא צריך להמציא את הגלגל. דבר נוסף, אני קצת זז הצידה למה שאודי דיבר, מה שהפריע לו, כל הנושא הזה של תרלול של כל הדבר הזה. אז אחד מהדברים שאפשר ללמוד שקיים באתרי שיתוף רבים, זה שאתה מקבל ניקוד או שאתה חודר למערכת בעצם לפי ההשתתפות שלך ולפי החיבורים שאתה מייצר. אתה לא יכול לבוא ישר ולהיות בפנים. יש איזשהו הדרגה שאם אתה מתחיל להגיב, אם אתה תורם, אם הסביבה מגיבה אליך, אתה מייצר לעצמך עמדה שיש לך הכל. ואפשר לתקצב את זה אפילו. לא במובן הכספי, אבל לתת לניקוד. Rewarding. גמיפיקציה. כן, זה מאוד חשוב לדעתי, כי אחרת זה לא, זה, תחושתי זה לא יכול לעבוד בהיקפים גדולים, חוץ ממי שמאוד אדיקטד לנושא ורוצה להיות פעיל וזה, אבל מעבר לזה זה לא נראה לי, כי כבר היום בתוך הפייסבוק יש המון קבוצות שעושות את זה ויש משאלים ויש, הדברים האלה קיימים, אין פה איזו המצאה חדשה, וזה לא מביא לשום דבר מעבר לפעולות בתוך קבוצות, אבל צריך באמת לקחת כלים שקיימים, שהם גם סקסיים, והם גם עובדים נכון, ובאמת לחשוב על תגמול, על לבנות מערכת, שככל שאתה יותר פעיל, יותר מעורב, אתה מתגמל את עצמך. מקסימום, בקשר לטכנולוגיות, יום ראשון בשעה 9, כל יום ראשון בשעה 9, יש מפגש צוות טכנולוגיות, באותו פורמט, ככה אנחנו נפגשים, ועברנו כמה וכמה טכנולוגיות, סקרנו הרבה, פיתחנו בעצמנו, פיתחנו מערכת הרבה יותר יפה מפה, אבל היא עדיין לא עובדת כמו שהיא עובדת, כאילו אני פה היא עובדת תכלס, המערכת שלנו הידעו לה הרבה מאוד בעיות, אני יכול לשלוח אותך למערכת הקודמת שלנו. אז נכון שיש דברים לעשות, אבל זה עניין של רודמפ שגם נבנה ברמה העולמית, לא רק ברמה שלנו. אנחנו יכולים לתרום לפיתוח בהמשך, זה נעשה באופן סורס, ואנחנו יכולים לא להוסיף דברים לפיתוח בהמשך. אוקיי, עוד דבר אחד שפה עלה והוזכר יותר מפעם אחת, זה כל הנושא של ספרד. ההבדל המהותי בינינו לבין ספרד, לתפיסתי, זה שקודם כל בספרד זה באמת הייתה תופעה של צעירים בעיקר. וצריך לזכור שם ש-30% כמעט היו מובטלים. היה להם את הפנאי, היה להם את התסכול, היה להם את ה... זה לא מצב שקיים בארץ. אצלנו המבוגרים מובטלים, כל הפנסיונרים שנמצאים ביום שבת אצל מנדלבליט. זה המצב החצי. כן, אבל זה... צריך לחשוב, יש שוני, יש באמת שוני מאוד גדול, גם תרבותי, גם זה, ולהצמד למשהו שהצליח שם, זה באמת לא יגיד הרבה לגבי מה שזה יכול לעשות אצלנו. אני לא פוסל, אבל אני שואל את השאלה הזאת מראש, האם זה בכלל מתאים. שאת יחס? כן, אני אקשיב עכשיו. למרות שמקסימוב הסכים איתי, אני לא מסכים עם מה שהוא אומר. אני חושב שבדמוקרטיה, באופן כללי, דמוקרטיה ישירה, דמוקרטיה אמיתית, אז עקרון מרכזי זה אדם אחד כל אחד. וזה שרשתות חברתיות יש להם מנגנונים כלכליים בשביל לעודד אנשים לבזבז זמן ולהביא חברים ו... כל התהליך הזה הוא תהליך שהוא ביסודו, אני חושב שהוא אנטי-דמוקרטי, במובן הזה שהוא
יוצר מדרג בין היכולת השפעה של אנשים מובנית. זה שלאנשים יש יכולת השפעה שונה זה נתון, אבל עדיין בבסיס זה חייב להיות אדם אחד כל אחד, אני לא חושב שאנחנו יכולים להתפשר על זה. כן, על זה אי אפשר להתפשר. ולכן זה חוזר לשאלה של באמת איך לזהות את זה שאדם אחד וכל אחד, כי אם אתה מנסה לתת לכל אחד כל, ולא דרך מנגנון של ריוורד, של אנשים שהם מרכזיים וזה, פתאום יש להם יותר קול, או אנשים צריכים להרוויח את הזכות שלהם בכלל להתבטא או להצביע, אתה פותח את זה לכולם, אבל עכשיו אתה אומר, איך אתה יודע שכל אדם הוא כל אחד, ולא בן אדם אחד נכנס עם 50 identities, ויש לו 50 הצבעות, או נכנס עם identities של מישהו אחר וזה. אז זה נקודה אחת, שאני אומר, זה בעיה או שאתה הולך לפה, או שאתה הולך לפה, אני לא אומר, אין לי פתרון, אני רק מצביע על הבעיה. הדבר השני שאני רוצה לומר, זה שאני לא חושב שהכלים של דמוקרטיה, שדמוקרטיה צריכה, קיימים היום. זה נכון שהאינטרנט מתקדם בצורה בלתי רגילה, ויש שם סטנדרטים נורא גבוהים של אפליקציות, ויש כל כך הרבה דברים שקל לעשות, ובאמת הסף הוא כל כך גבוה, שאם אתה עושה משהו שלא סופר סופר נכון, ומשויף וזורם, ואתה צריך לעשות שלושה קליקים במקום אחד, אז אנשים לא יתחברו לזה. אני מסכים שהסטנדרט נורא גבוה, אבל הסטנדרט גבוה במקומות שיש להם כסף, ומה לעשות דמוקרטיה זה מקום, מי שרוצה לעשות דמוקרטיה כמו שצריך, לא דרך שחיתות שמקבלים הרבה כסף מהצד, אלא לעשות באמת דמוקרטיה בלי שחיתות, אז אין שם כסף, מה לעשות? זה כמעט בתוקף הגדרה, אם יש שחיתות יש כסף, אם אין שחיתות אין כסף. אז אני חושב שיש דרך ארוכה לעשות, ואין כלים קיימים. אז באמת הכלי שאנחנו לוקחים מספרד הוא יחסית משויף ומתקדם ונוח, וכל ההסתייגויות שאמרתי זה רק להגיד מראש שאם זה מצליח בספרד, זה לא אומר שזה יצליח איתנו, אבל אני עדיין חושב שטכנולוגית זה הדבר הכי בחירה, הכי סולידית או רציונלית לעשות בנקודת הזמן הזאת. אפשר לתת לכם רשימה שלמה שיש של אפליקציות שנמצאת ברמה העולמית. בחרנו את זה כי זה עובד תכלס. אני החמצתי מישהו בסבב פה? כן, אני רוצה להגיד. קדימה, אורי. אני רוצה להגיד שאני מאוד מאמינה באזרחים שהם הגיעו לאיזושהי רוויה מכל מה שקורה פה מסביב. אני חושבת שכן יש להם קונצנזוס על הרבה דברים, בעיקר בתחום של צדק חברתי וכל הדברים הבסיסיים שאנחנו פה לאט לאט מאבדים אותם. ואני חושבת שגם אם יעלו הרבה דיונים, אז בסופו של עניין השיח יהיה על דברים מאוד ספציפיים, השיח שעולה למעלה, כאילו לא השטויות שירדות למטה במערכת, כי יש לה איזושהי תבנית של מה שפופולרי מתקדם למעלה. אז מעבר ל... איך אני אגדיר את זה? החפצת גוף המערכת, הגרפיקה שלה, הסקסיות שלה, התוכן, וזה שאנחנו מביאים כלי שאזרח יכול להביע את הקול שלו ולשנות פה משהו, זה נראה לי ישווק את עצמו. תודה. עוד מישהו בסבב הזה ששכחתי? איציק. לא שכחת, אבל אני רוצה להגיד משהו על זה, שלשווק את עצמו, אני חושב שזה קצת קשה. ואולי למרות ההבדלים בינינו לבין ספרד, כן צריך לפתוח את זה באיזה כנס השקה שהוא יחסית גדול, אולי לחשוב להביא אורחים שכבר התנסו בזה, משהו שהוא מחובר לעולם האמיתי, והוא אפילו להתחבר לאכסניה יחסית יוקרתית כדי להציג את הדברים האלה, כדי שהם יפנו לקהל רחב, שמתוכו אנשים התחילו באמת להשתמש במערכת. זה כנס השקה קצת שהוא לא מחובר לאג'נדות, כן טיפה נוצץ, כן מדבר על ספרד לעומת, כן שידון במה זה כל העם, כן שמישהו יספר מהניסיון שלהם שם, שבעצם יהיה משהו בעולם האמיתי לפני שעוברים לעולם הווירטואלי, שיפנה להמונים אבל לא שיפנה למאה איש. לגבי מה שאיציק אמר, אני מכיר את השיווק הישן שבו נעשה כנסים, בו נזמין את כולם, זה שיווק שעדיין תקף. אני אשמח מאוד להרים פה את חבורת לוחמי הרשת, שזה להפציץ את כל הרשת פה, להוציא מיליוני מיילים. אני לא, כאילו, זה חוקי בפוליטיקה, אז בואו נשתמש.
לא, זה בניין של לחיצת כפתור וכמה מאות שקלים או אלפי שקלים שמביאים למישהו, אז אפשר להפציץ פה את הרשת, וגם יש עוד משהו ויראלי שקורה תוך כדי, שזה כל אחד שמעלה הצעה. אני לא רוצה לראות את ההצעות, יש לי הצעות שאני יכול לכתוב את כל ההצעות בעצמי כבר, באמת. אני עברתי, חקרתי, חפרתי, אני יכול לתת פה מגילה שלמה. המטרה שלנו זה לתת לציבור גם להציע הצעות, וברגע שמישהו מעלה הצעה, הוא יזמין את החברים שלו שיתמכו בו. זו אחת המטרות, לייצר ויראליות שאנשים יזמינו אחד את השני, ורד זה לידיעתך. לייצר איזה מנגנון שבעצם אנשים יבואו ויכנסו פנימה. אז כן, אנחנו רוצים להפציץ את הרשת פה בדברים, וחיים, חזרת, בוא תראה אם אתה נשמע טוב. א', אני חושב שאפשר למצוא מודל כלכלי ראוי, ברשת יש לנו היום הרבה אפשרויות לתוכניות שותפים, תוכניות אפיליאציה, ולבדוק מי באמת משקיע אנרגיה, ולא מי יש לו איזושהי חשיפה מטורפת ועל כן הוא מתוגמל, זה משהו שאולי אפשר לשים על סדר היום, ולגבי ספאמינג, כן צריך לבדוק את האפשרות של הזיהוי, כי היום יש הרבה מערכות אוטומציה שאני אישית יכול דרך המחשב הפרטי שלי, בעזרת כלים טכנולוגיים, לנהל מאות פרופילים. ברמה הזאת, אז כן אני חושב שהנושא של הזיהוי וכולי וכולי, זהו, אני יכול להרחיב יותר, אז... בבקשה. אוקיי, תודה. אני רוצה לעשות איזה סבב סיכומים וככה החלטות לקראת איך אנחנו מתקדמים מעלה. המחשבה שלי הייתה שנתפרק פה לשתי קבוצות תכלס, שתי קבוצות, אחת שתדבר בנושא המצע, איך לסדר את המצע, וקבוצה אחת בנושא התקשורת. או אולי בואו נעשה סרף של איך אנחנו ממשיכים הלאה. את מי זה מעניין? מי בא להמשיך? שיגיד אני. איציק, אתה מעניין אותך התחום? אני חושב שכן. אני צריך טיפה להרהר בזה עוד. אתה יש לך פרויקט גדול שאתה עושה גם תוך כדי. מה? יש לך פרויקט נוסף גדול מאוד שאתה עושה תוך כדי. נכון. אנחנו נדבר על זה. בסדר. את דרור, את אורלי ואת חיים, אני לא שואל, ניר, עד שמקסימו חוזר. כן, אני בפנים. אתה בפנים. אודי? האמת ש... מעבר לכל שאר הדברים, אני פשוט מאוד אוהב את ההצעות שכתבת. אז... יש לי עוד הרבה הצעות, כאילו, במסמכים. אוקיי, נתחיל משם. אתה בעניין של להריץ את הדבר הזה, אודי? אני רוצה לתמוך בזה, אני לא יודע מה זה להריץ, לא... אבל אני תומך. אני תומך ורוצה לעזור. מקסימום? כן, אני אמשיך להתקדם ביחד עם כולם. בסך הכל, אני לא מהיום מחפש מסגרת להתחבר אליה בנושא הזה, וזה משיק די הרבה נקודות שחשבתי עליהן. אשמח להמשיך זה, רק שאני אתנצל שלפרקים די ארוכים אני אעלם, כי אני הרבה נוסע לחול. אתה יכול להתחבר אלינו לחול. כן, אבל אני בחול, הסוג עבודה שלי הוא כזה שרק בסוף הפרויקט אני יכול להתחבר. בסדר. פשוט... תעדכן אותנו לפני שאתה נוסע. בסדר, אוקיי. אני אגיד כזה דבר, יש לנו, היה לנו פה בעיה של מחסור מקומות בפגישה, היו הרבה מאוד אנשים שרצו להצטרף לצוות פה. אין לנו בעיה של מחסור במקומות, אז זה בסדר, אם אתה לא מגיע, מי שלא מגיע, שיתקן מראש, שחברים אחרים יצטרפו, בסדר? אוקיי, אין בעיה. אוקיי, ורד, איך נראה לך? נראה לי מעניין ומאתגר. אני בפנים. אוקיי, דרור, אתה בעניין או שאתה חוזר לצוות הקנון? כן, אני בעניין. לא בעניין. מעולה. אורלי וחיים, אני מדגיש שהם תומכים בנו מצוות התקשורת של כל העם, הם לא מחויבים להיות איתנו, הם יהיו איתנו מתי שהם נמצאים, ויש לנו גם את אורי פופקו שתומך בנו מצוות הטכנולוגיות, אורי ואורי תומכים בנו מצוות הטכנולוגיות, והם יתמכו בנו בעשייה שיש. השאלה איך אנחנו מתקדמים מעלה, אני מציע שנקבע פגישה נוספת, או שכבר נעשה איזה חלוקה לצוותי משנה, מה דעתכם? אני חושב צוותי משנה, ובדרך כלל צוותים גדולים מתקדמים יותר לאט, אז מחלקים בצוותי משנה, אז יש סיכוי יותר גדול שהדברים יזוזו. אני גם חושב שצוותי משנה, באופן עקרוני. גם אני חושב צוותי משנה, כאילו זה הכי הגיוני צוותי משנה. אני גם בעד, כאילו, לתמוך שכל אחד יתמקד בזה נושא, ובקבוצה יותר מצומצמת. מדהים. אני אגיד לכם מה צוותי המשנה שאני חשבתי, אחד זה תקשורת ותקשורת וויז'ואל, הקבוצה השנייה זה המצע, של לחתוך את המצע, את הרעיונות שיש כרגע בשביל לנסח את הדברים הראשונים שיעלו למערכת,
הצוות השלישי שחשבתי זה צוות של שיתופי פעולה, שביקשתי מיפה לרכז את העבודה מול העמותות, או מישהו אחר שירכז את העבודה מול עמותות, או גופים משיקים שיכולים לעזור לנו פה. חשבתי שאלה שלושת הצוותים שאיתן צריך להתחיל. לא ברור לי מה זה מצא, למה זה מוגבל בדיוק. מה המסגרת הזאת? אתה מצא למקסימום. לא, אבל מה... טוב, בסדר, נקרא את זה. מה זה המצא? יש לנו מסמכים, הרבה מאוד, יש לנו מסמכים שכבר נכתבו. את המסמכים האלה אנחנו צריכים להעמיד, מסמכים והצעות שנכתבו. את המסמכים האלה, את החקיקה, כרגע העליתי שתי נושאים רק למערכת. יש לנו עוד איזה 10 נושאים שכבר כתבתי ונכתבו גם על ידי אנשים אחרים. אותם אנחנו צריכים לנסח, כי כולם יודעים שלמשל דרי שנמצא בכנסת עכשיו זה הזוי. וכולם מדברים על הצעת חוק שאומרת, בואו לא ניתן לכאלה שהורשו בקלון לחזור לעבודה ציבורית. במקביל יש עוד הרבה מאוד הצעות שכבר עלו, ואותם צריך לנסח ולהעלות אותם, לדעת איך אנחנו מעמידים אותם לכיוון המערכת. לכיוון המערכת זה משהו שמסקר את הבעיה, שנותן את הפתרון הפשוט ואחרי זה את ההמשך. אוקיי. זה צוות המצע שמדבר תכלס על התוכן הראשוני שקיים, שיאפשר גם לאנשים להגיב עליו או להוסיף עוד דברים נוספים. זה צוות המצע. צוות התקשורת מדבר על הוויז'ואל, איך להעמיד את ה... את המעטפת של המערכת ושל התהליך בצורה נכונה. על זה התחילה לדבר יפה, וורד פה, חיים פה, ואורלי פה, וגם אני בא מתחום התקשורת והשיווק, אנחנו יכולים לבוא ולהניע את התהליכים האלה, אני אהיה בצוות מצע כרגע, כי חסרים לנו אנשי מצע. אז צוות מצע וצוות תקשורת בעצם אלה שני הצוותים הראשונים, והצוות השלישי שאמרתי זה צוות שיתופי פעולה. אם לתנועה לאיכות השלטון יש הצעות, אני אשמח שנוסיפו אותם פה למערכת ההצבעות, אנחנו לא צריכים להמציא את הגלגל. אנחנו צריכים רק לדעת שההצעה שלהם לא נכתבת באיזה חדר סגור שגם הוא מנווט. אתם יודעים, אין הבדל בין חדר סגור בכנסת לחדר סגור באיזה עמותה, וזה צריך להיות משוקף במערכת. זאת אומרת, הרעש של הצוות של החיבורים הזה, זה להביא קבוצות שיש להם כבר את המצב ולהכניס אותם למערכת להצבעה הכללית, כמובן תחת השם שלהם, שלכל אחד יקבל את הקרדיט ואת מה שמגיע. אז אלה שלושת הצוותים. והשאלה כל אחד, איזה צוות הוא רוצה להתחבר פה? רגע, ברשותך רציתי להוסיף רק בתקשורת וויז'ואל את המילה אסטרטגיה. תקשורת, אסטרטגיה וויז'ואל. סבבה? בוא נקרא לזה להפציץ החוצה ולסדר את התוכן. בסדר? שיווק, שיווק. שיווק, כן, כי בסדר. אז שני הצוותים העיקריים זה שיווק ותוכן, בוא נתחיל בזה. מי מקסימו אתה יועדת לתוכן? ניר, אתה יועדת לתוכן? אודי, אתה באת בשביל משהו אחר לגמרי לדעתי, שזה לסדר לנו את התהליכים. יחד עם צוות הטכנולוגיות, שזה מה שחסר לנו, הנושא של לקחת את הצוות הטכנולוגיות הזה ולסדר את התהליך בצורה נכונה. כן, הבעיה שהדברים שמעניינים אותי לעשות הם קצת ארוכי טווח, זאת אומרת, זה לא משהו מיידי. אז איך אני יכול לעזור בינתיים, אני לא יודע. מה שאני חשבתי זה שתנקז את הדברים מפה לכיוון הצוות טכנולוגיה. כלומר, הצוות הטכנולוגיה פה נמצא והוא יכול לתמוך בנו, אז להיות הקונטקט של מול הטכנולוגיה, של מה אנחנו צריכים תכלס. תראה, אתה מבין את המערכת. כן, אם אורי פופקו זה הנציג, אז אני יכול להיות אותו בקשר שוטף, ובאמת אני הקשר בינו לבין מה שקורה פה. זה בסדר לך התפקיד הזה? כי זה נראה לי שזה התפקיד שתפור עליך. כן, כן, בסדר. אוקיי. ורד, אורלי וחיים ויפה זה צוות התקשורת ואיציק זה צוות הלוגיסטיקה סך הכל. זה החיבורים, זה שלושת הצוותים, מישהו רוצה, ודרור בצוות מצע, סליחה. ארבעה בצוות מצע, ארבעה בצוות שיווק ושתיים אדמיניסטרציה כללית כזאת. אני, זה מה שאני חשבתי בהתחלה שריכזתי את כולם פה, כל אחד והתפקידים שלו בצוות. בואו נעשה סבב כל אחד מה הוא חושב ואיפה הוא רואה את עצמו, לקראת הפעם הבאה. אורלי? כלום, שנראה לי מעולה. מעולה, את בצוות תקשורת? כן. אין לך ברירה, טוב. דרור? אמרת. אתה צוות מצע.
הוא מצא, כן, כבר התחלנו את הכתיבה וכו'. בסדר גמור. חיים, צוות תקשורת? כן, בהחלט. איציק? בוא נעמיד את זה להצבעה, נראה מה העם אומר. מה? אני אומר, בוא נעמיד את זה להצבעה, נראה מה העם אומר. לא, אני אדבר איתך על זה, אני ככה... כן, אני מבין את המצב שלך, בסדר. בוא נדבר, אני ואתה אחרי זה כאיתך, אני כזה קצת... עוד לא ברור לי. מקסימו, אתה בצוות מצע, בסדר? אני אשכב על המצעים הלילה, אני אחשוב על זה. לא, כרגע בסדר, נראה, אם אני רואה שאני יכול לתרום, אז אני אמשיך. נבדוק את הנושא. זה לא תחום טבעי אצלי, אבל אין לי בעיה להיכנס לזה, לנסות לפחות. אתה כתבת כמה מסמכים מאוד יפים שראיתי. אני לא סתם אמרתי לך, תצטרף. בסדר, אוקיי. ניר? נחמד שנותנים בי אימון. תודה. כן, צוות מצע זה בסדר גודל. אחלה, אודי, דיברנו, ורד? בסדר לך? לגמרי. יופי, אז עשינו את הסבב האחרון, אני חושב ש... אז יש לנו כבר שני צוותים שהתחבר דרך הצ'אט. אני מציע שגם תיבנה קבוצה סודית לצוות פה, ולאט לאט נוסיף לקבוצה בפייסבוק. כולם עובדים פה פייסבוק? כן, אז אני מציע שנוסיף, נעשה פשוט קבוצה סודית לפייסבוק, שלא יהיה רק את הצ'אט הפעיל, ששם נוכל לשתף מידע ולעשות החלוקה. מישהו רוצה לקחת את האחריות על קבוצת פייסבוק, אורלי? אני אוסיף את האנשים. אני בדיוק חושבת בראש, יהיה עוד קבוצה סודית, כן, בסדר. כמה קבוצות יש לך כשיש לנו כבר? כל הקבוצות שלנו סודיות בפייסבוק, אף אחד לא רואה אותן, כל הקבוצות, כל הצוותים עובדים בזה, אז אנחנו כבר לא עוקבים אחרי קבוצות, אבל זה, כן, אנחנו צריכים קבוצה לרכז מידע, זה בסדר לכם קבוצה בפייסבוק? אפשר גם וואטסאפ, מבחינתי. בוואטסאפ קשה מאוד לשתף מידע שרוצים לעבור ולהגיב עליו, זה אותו דבר כמו צ'אט במסנג'ר. בואו נעשה סרב סיכוי, מישהו רוצה להגיד משהו, אני מבחינתי הערב מעולה, ככה אנחנו עובדים דרך אגב כל הפגישות שלנו, מי שלא יצטרף להפגישה. נוח לכם העבודה הזאת ב-Hangout לכולם? אני רוצה להוסיף שאין כמו כפתור מיוט לשיפור תרבות הדיון הישראלית. אוקיי. נוח הדיון לאנשים שפעם ראשונה פה ב-Hangout, נוח לכם היה השיחה הזאת? כן. כן, מדהים. יופי, אז אנחנו פותחים קבוצת, החלטה שפותחים קבוצת פייסבוק וממשיכים את הסינכרון שם משתי הצוותים השונים. אני רוצה להגיד תודה לכולם, ואני חושב שיש לנו עבודה מאוד מעניינת לפנינו. סב, שלום, מי שרוצה. בלי הנחיה, קדימה. תודה רבה, ולילה טוב. לילה טוב לכולם. עבודה טובה. לילה טוב לכולם. לילה טוב. תודה רבה, לילה טוב, אנחנו עוצרים, גומרים את השידור. תודה רבה למי שצפה ולמי שצפה. יאללה חבר'ה, תודה רבה, שיהיה בהצלחה. ביי. ביי.